איך להשיג המון XP, המדריך המלא. אוקיי, אתם הולכים לכאן ושמים את הקוד שיהיה עכשיו על המסך. אוקיי, שימו את הקוד הזה. שימו את הקוד הזה ותיכנסו למפה. כמובן תשימו על פרייבט. אוקיי, אחרי שנכנסתם למפה, תלכו לזה של הריסט בילד ופשוט תתחילו לחצוב. ועולים XP. אוקיי, וכבר במהירות הגעתי ל-30,000 XP. וזה רק ההתחלה. אוקיי, אז הגעתי ל-60,000 XP במהירות מטורפת. והנה עכשיו כל הטירים עולים. הנה עליתי טיר. וזה המדריך, ומקווה שנהנתם. טוב, אז חברים, זה היה המדריך, מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא.